תורה ניתנה לכל אחד ואחד, ותן חלקנו בתורתך. כל אחד חלקו שלו ניתן, לכל אחד מאיתנו חלק בתורה. אחד ניתן חלק בפשט, לאחד ניתן חלק בזה, אחד בזה. כל אחד יש לו את החלק שלו. כל אחד אמור להשלים את אותו ייעוד שהשם נתן לו. את אותו ייעוד שהשם נתן לו. כשעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא ישאל כל אחד, במה עסקת? כל אחד צריך לבוא במשנה, במקרא, באגדה, בהלכה, הכל. צריך להיות מושלם בו. יש כאלה שתקנו בגלגול שעבר, כמו שהיה אצל רבנו הבית יוסף, וזה נסיים. הבית יוסף היה בא ללמוד קבלה אצל רבנו האריך, היה אומר לו רבנו האריך שבא ללמוד קבלה, אמר לו, אל תבוא. אבל זה לא בשבילך, אתה כבר השלמת את התיקון הזה של תורת הקבלה בגלגול הקודם. הוא לא הסכים לשמוע, לא הוא בא. כל פעם שהוא היה בא, היה נרדם. אמר לו, אריה, אתה רואה? אתה לא שייך לבוא. זה הפסיק לבוא. אז הוא השלים. אז יש מציאות שהאדם ישלים חלק אחד מסוים בתורה בגלגול שעבר. עכשיו איך אני יודע? אני לא יודע. לכן תעסוק בכל, שאותו חלק שתפגע בו בדיוק, באותו עניין, אז זה, וכתוב במפורש. חז"ל, שכשאדם עוסק בתורה בעולם הזה, אז יש איזה צער כזה. אמר, אני לא זוכר את מה שלמדתי. מה יהיה בעולם הבא? שאלו אותי שאלות איך אני אענה. הוא בא בספרים הקדושים, כך מביא גם רבי נחמן מברסלב, מביאים גם כן בעלי החסידות, שלעתיד לבוא כשאדם יגיע לשמיים, מזכירים לו את כל מה שלמד. הכל חוזר אליך. כן? מה שנקרא, השיב עלי ששון ישעך, הכל חוזר. אז כל אחד צריך לדעת. תעסוק בתורה, תתאמץ, הפוך בה והפוך בה דקול הבא.